ערב טוב לכולם. היום אני מדבר בסנסן לא כמרצה, אלא כחבר למסע החיים להתרושת. נקרא אשתי פה, ואפסי אשתי אותי, תגיע. נקרא אשתי להשתמש לשנה עצמי. הבן שלי היה בו להיות פה, אבל בסדר, הוא יפה, הוא... טוב, אני בסדר, אני אחזיק את... יש לי בן מתבגר, זה בסדר, הוא הלך, נראה, לאכול, לישון, יאי. כן, זה... העיקר שהם גדלים. אוקיי, המסע שלי עם התרשת נפוצה התחיל לפני 24 שנה. ממש פה, תראי חילוב. ש... דוקטור שפמן, כן, היה חצי זה, אמר שסיר ההתקף שיש לך בעית לבריאה הוא בעצם התקף שצריך לפוצה עדן וריץ ואתה רוצה, זהו זה. אוקיי, בשיחה הזאת אבל אני רוצה לשתף אתכם במסר מדהים, במסר אופטימי. אני לא עם תרשת לפוצה, אני עם תרשת לפוצה. אני טורף את החיים, אני רוצה לקחת, לגעת בהכל. אני... כן, כפיים, למה לא? הייתי עם דקלה ושתי ילדים, שלושה שבועות בארצות הברית וקנדה, עכשיו לפני כמה שמונה חודשים. אנחנו פה מתכננים לטוס ליפן. טיסה ישירה, אבל כן, לא צריך להגיד. באלעל. בשביל זה אני מאוד מתחבר למה שיורם עכשיו דיבר, זה היה יופי שתשתפו אותי פעולה, ותגידו, אחריי, תחזרו, Yes, I can. עוד פעם, Yes, I can, תצעקו. יפה, אז אנחנו, יורם, זה מתחבר, נכון? איך הרגשתם? כשאני, באמת שאני בוחר להסתכל על מה שיש, ויש לי כל כך הרבה, באמת. יש לי את המשפחה, את הילדים, ובאמת, אני פשוט בוחר להסתכל, אני בוחר להסתכל על העבודה שלי. אני, בא להגיד נרגע זה, אבל אני יושב ועושה את המעט השני כדי לעזור לחולי סרטן. דרתי חולי סרטן במוח, לתת להם, זה מוכרס כבר, זאת אומרת, אנחנו מוכרסנו ל-FDA, שמתן להם כמעט כשתיים מחיות. אמנם זה, הכמות הרעילה היא נמוכרת, זה חולי סרטן במוח, אבל עדיין. עכשיו, בהקשב הזה אני רוצה לספר לכם על מודל יפני, שנקרא איקיגאי. איקי כמו ה... איקי, גיא, אוקיי? מה זה, היפנים הם יודעים מה הם עושים. בעצם, הסרגום של איקי גיא זה בעצם לחיות חיים יותר. חיי תחתית של החיים שלי, לא משנה. אולי אני אוהב לאפות עוגות? בבבה. אולי אני יודע לעזור לילדים עם הפרעות כאלה ואחרות? תיאן. חיים עם תחתית. אם ישלמו לי על זה כסף, זה כדאי, זה מצוין. אז כשאנחנו מסתכלים על המודל הזה, אנחנו מסתכלים על ארבע שאלות עיקריות. קודם כל, מה אני אוהב לעשות? ישראתי, אולי אני לא אוהב לעשות סוגות. אני אישית לא אוהב לעשות סוגות, אבל לאכול. במה אני טוב? במה אני סוס? זה צריך להתחבר. זה כמובן, מה העולם צריך? ומה העולם צריך? אני אשלם לי עבור זה. כשכל הדברים האלה מתחברים יחדיו, גם התשוקה שלי, וגם הרצון שלי, וגם הפרנסה שלי, וגם... אז אנחנו נמצאים ממש במודל. צריכים לחשוב, ולא חייב להיות על משהו גדול מדי. אני... התחבר מאוד לעבודה שלי בגשת. א', אני, זה נרגש אותי, אבל ביום יום זה לפעמים יכול להיות
מהיר, מעצבן ומשרמן. אבל אני אוהב את האנשים. אני באמת אוהב את האנשים שאני ממש אנשים בוחרים. לדוקטורים לפיזיקה ולדוקטורים לביולוגיה, ולא חייב את דוקטורים, אני יכול לסייע סתם מהנדסים כאלה אחר. לא חייבים. כן. אז העבודה שלי זה, אני עובד ברגולציה, שזה רישום. פה, כמו שתחשבו על החיסון הקורונה, מי יישאר את זה? ה-FDA יישאר, נכון? אז ה-FDA גם מאשר מכשיר, מכשירים. המכשיר הספציפי הזה, הוא שולט על המוח, הוא לא שולט, הוא פשוט משפיע על המוח, עלול לעשות דברים קשים, אז ה-FDA מגדיר את זה כ-high-risk device. ובגלל זה יש הרבה רגולציה, הרבה עדשות, הרבה דברים, כל שינוי בעצם, את מפודור השנשפיס. אני לא רוצה להיכנס לזה, אני רוצה להיכנס לבחירה של החיים, לבחירה של החיים עם פרשת. תאמינו לי, אתם רואים מה עושה, יש המון המון אתגרים, פיזיים, רגשיים, אני באמת מנסה לקחת את העיקרון האיקיגאי הזה, ולעשות את זה לעצמי. אני באמת אוהב לעבוד עם האנשים, אני טוב בזה, בכל זאת, אני כבר 10 שנים. לא היום מחזיקים גם 10 שנים בעבודה, לא. אני רוצה לספר לכם מה קרה לפני 10 שנים, לפני שהתקבלתי לנובסיוב. סיפור אמיתי. קבלת הייטק וקיסריה, לא תעשייה בקיסריה. אני מגיע לרעיון עבודה. החברה הזאת היה שם מעלית, היה שם עבודות. המעלית הייתה מפוצלת. אני הייתי עם קביים, לא יכול לעלות למעלה. אני מתקשר, מתקשר לבוס, ישמע, אני לא יכול לעלות למעלה, יש בעיה. בסדר, יבוא מישהי. פיתי הרבה זמן. הגיע מישהי, לא יודע, נראה לי הייתה פקידת קבלה, היא לקחה אותי לאיזשהו בית קפה, כמעט לא שאלה אותי שאלות יותר מדי, בסדר, היה רעיון. קל וחומר שלה, הסברת אותי, לא התקבלתי. וזה באמת יכול לבאס מאוד, יכול להשפיע על הבן אדם. כי מה המסוכל, במה חצאתי, שלא אחתי לא זו מרדות? אז בסדר, אבל אני לא ביקרתי. וזה מה שאני גם זיהיתי בשנתיים לפחות האחרונות. כי אני רוצה לקרוא לזה בשם, מה יש לי, מה תורם לי? אז בעצם גיליתי שהערך המוביל, וזה היה פורס מסוים, לעזור לכל התרשת, להיות מנטור, הערך המוביל שלי זה נחישות. וציטו לכם שאם אתם תלפו לדובאי, וזה סיפור אמיתי, הם קוראים לאנשים דחים, וכל אחד מפה, כל אחד פשוט, אנשים לכן זה people with determination. People with determination, שנחושים לקום ברוסיה, נחושים לזוז, נחושים לעשות, כי קשה לנו, אבל אנחנו נחושים לחיות. אני רוצה באמת להגיד בהזדמנות הזאת שלהיות בנחישות ולהיות בעבודה כזאת או אחרת זה לא מצליק. יש כמובן את התרומה של המשפחה, את של אשתי דקלה, של הילדים, זה משהו שהוא כאילו מובן מאליו, ואנחנו צריכים להודות להם, באמת. אנחנו באמת מוכירים את העזרה של המשפחה שלנו. זה לא קל להם, זה לא קל להיות חולה, בן זוג או בת זוג לחולה תרשת. זה לא קל, אז זה כבר טוב לכם, באמת. אז באמת, אני רוצה בתרומה הקטנה שלי, להגיד לכם, פשוט תחפפו את החיים, כי תחפפו את החיים, מה יקרה? האנשים יתחפפו את הדבר. אתה, אם אתה צריך, חייך בן אדם, הוא יחייך לך. ובאמת, זה עובד. זה קשה לפעמים, זה בסה, והיום יום, יום של נאות, לפעמים הוא, הכל אפשר להגיד, הכל. אני גאה, באמת גאה, שיש לי את המשפחה הזאת, את הילדים האלה, עם כל זה שהם מתבגרים והם מתעוררים ב-12 עכשיו, בסדר,
אז בסדר, אני נפלתי ש... שאבא, למה אתה לא עוזר בבית? למה אתה לא מנקה? תראה את זה בלגן, יש פה, סיסה. זה מה שקרה לי אתמול. אז בסדר, אז אני מתמודד וגם הוא מתמודד. ותנה את הילדים אצל טובים. אני חושב, אני מתאבד. אני לא רוצה להאריך יותר מדי, ואני עושה רק להגיד לכם שאני מתרגש אתכם. תודה, ג'דין, על ההזדמנות. ואני באמת, באמת מאמין, באמת באמת מאמין. זה עובד. אני פשוט בוחר, זה בחירה קשה, זה לא ברור מאליו. יש כל כך הרבה דברים שלא תקפו, הרגל לא זזה, אני ספסתי, אני, כל הדברים, הכל נכון. אבל אני בוחר להסתכל על חיובי. בחירה הזאת היא בחירה, כמו שזה באמת, זה המשך של הרצאה של יורן, זה באמת מחשבה יצירת יצירות. ואני יצרתי יצירות. יש לי פיזיותרפיסטית ש-15 שנה אני לא מוסיף. כי היא טובה לי. תמצאו לכם את ה... אני מצאתי לעצמי את הנבחרת המנצחת. פיזיותרפיסטית שאני פעם בשבוע אצלה, טבוע. אנחנו חברים, אנחנו לא... יש לי פול ושם מהרבה בעיסוק, יש לי בימי פושר, מה אני עושה איתה? היא תרפה, מה אני עושה? אבל יש לי שונה. וזהו. להפיף את עצמכם באנשים שמחייכים. ואני רוצה לסיום להגיד ש... באמת, אני חוזר לעשות רגע לפני 10 שנים, שקבלה לעבודה לא הייתה בטוחה, ואפילו נראה מייאש. אני לא מפחד יותר. אני מפחד את החיים. והחיים יפחו אותי. תודה רבה. ושיהיה לכם באמת ערב מהנה.